ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים ניחוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון. במסיבה שלי, כתבה ריקי זקן. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי יש הרבה בלונים. אני אוהב בלונים. במסיבה שלי כולם שמחים, רוקדים ושרים עם בלונים. בלון ירוק מלא בצחוק, בלון כחול יוצא במחול, בלון לבן מעט ביישן, בלון צהוב עושה לי טוב, טוב לי טוב. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי עפים בלונים. חברה נסיכה, כתבה ריקי זקן. חברתי המיוחדת, לבנות היא אוהבת, כל הזמן מתכננת, והחיוך שלה קטן ומעורר, היא מבינה כל מה שאני אומר מהר. חברתי אוהבת מבנים, היא אוהבת להרוס לי את המבצרים שאני בונה סביבי בקפידה מרובה, בחשיבה לפרטים
קטנים. היא באה ברגע ושוברת את כל החומות. עכשיו נתחיל מההתחלה, היא אומרת, בשביעות רצון. עכשיו בוא, נבנה ארמון. בשבילי ובשבילך. אתה תהיה הנסיך, ואני הנסיכה. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר, לה לא מפריע אם הבוקר קריר, לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם, לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר, לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. לו הייתי תמנון, כתבה ריקי זקן. אני חולם להיות תמנון, מצויד בשמונה זרועות. אני חולם להיות מנון, יש לי ממשלה שכזאת. לתת חיבוק שמונת ידיים, גדול כל כך, שאף אחד לא ישכח. הייתי חותר בים הפתוח, בשחיית חתירה, מנצח, בטוח. ובפאזל מרכיב שמונה חלקים בבת אחת. לו הייתי תמנון, היו לי שמונה זרועות המנופפות לשלום. יש לי מין כזה חלום. גברת זמר, הגברת ששרה לפרות שלה, כתבה ריקי זקן. גברת זמר, זהו שמה של הגברת שאוהבת פרות יותר מכל דבר. גברת זמר, כך קראו לה, לגברת המזמרת שירים
לפירות שלה. לשוק היא נכנסת, וכולם כבר מכירים. זוהי הגברת, אשר על הפירות, שירים. ומחכים כולם, קהל גדול, וגברת זמר, פוצחת במחול. ומחול קניות לה, גדול. גברת זמר מתחילה, פירות בסל, היא ממלאה, שרה להם, שרה לה. לה לה לה, פירות טובים, מתוקים וחשובים. לה לה לה, כל פרי נפלא. לה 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 לו, לי ולה. גברת זמר שרה לפירות שלה. ומביטים בה מכל עבר, היי הביטו, זוהי גברת זמר. צוחקת בננה ומבריק האגס, מתוק העננה ליד עיניו ותפוח זהב. לה לה לה, כל פרי נפלא. לא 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 לא, לי ולה. גברת זמר שרה לפירות שלה. עוגה לכבוד שבת, כתבה ריקי זקן. אבא עפה עוגה לכבוד שבת, עוגה יפה, אבא עפה. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש. יפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת ושתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד, לשבת מיוחדת. יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברות דקות או דקותיים. והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת. מגדל עטוטים, כתבה ריקי זקן. מגדל עטוטים הוא איש מחמדים, מפזר מתיקות לכל הכיוונים. הוא מגדל עטוטים ביזע, הוא מגדל עטוטים בטבע. עטוטים אדומים, עטוטים מושלמים. מגדל התותים שמחתו מרובה, אל המטה הוא נכנס ובא. מגדל כל תות באהבה. צועד הוא לאט, לא מחיש, לא מאיר, ואוהב הוא בלט, כל תות הוא מכיר. מגדל התותים סמוק וזורח.
מגדל התותים הוא איש שמח. מדקלם ודקלום על התות שברח, היכן הוא הילד שיבוא ויקח תות שברח. ברח לו תות, ברח, היכן הוא הילד שיבוא ויקח תות שברח. מגדל התותים הוא איש שמח כל כך. תותים אדומים, תותים מושלמים. החתול של מאיה, כתבה ריקי זקן. מאיה סיפרה לזיו שיש לה חתול חדש, זיו סיפרה לרב. מאיה קיבלה חתול במתנה. רז סיפרה לדנה שיש למאיה חתול חדש ומיוחד, יפה במיוחד. דנה סיפרה ליובל שהחתול שיש למאיה הגיע מחוץ לארץ. ויובל סיפרה לטל שלמאיה יש חתול מטולטל. טל סיפרה שזה חתול סיאמי בכלל. מאיה הזמינה את כל החברות לבוא לראות את החתול החדש שלה. גור קטן, יאללה לני, יאללה לן. והוא בא לו לבד, הוא בחר בעצמו שהבית של מאיה יהיה ביתו. ילד הקשת בענן, כתבה ריקי זקן. היו היה ילד קטן, לקח הילד תרמיל וסיפר לכולם שהוא נוסע. שאלו אותו לאן, ענה הילד לקשת בענן. צחקו כולם, אמרו לילד, מה תעשה כאשר תגיע לקשת? הציעו לילד, קח לך רשת. אך הילד אמר, לא לצוד אני נוסע, ורשת לי לא תסייע. אגיע לקשת, אגע בצבעים, אחזור לספר לכם מה הם עושים. הלך לו ילד קטן, צעד אל הקשת בענן. הנה הוא הגיע, הוא כאן. והצבעים מחייכים, מזמינים. הצבעים קוראים לילד שיתקרב, כל צבע אוהב. כל צבע מרשה להתקרב. חברים צבעי הקשת בעולמנו השלם, שלמים יחד בתוך קשת אחת.
מחייכים, מזמינים. הילד נוגע, והצבעים מוצצים. הצבעים נרגשים. חזר הילד וסיפר לחברים שצבעי הקשת עושים קסמים. והילד חזר ולכולם סיפר שיש לו תמיד קשת בחצר. וכולם מוזמנים לבקר. לגעת בצבעים ולספר אחר כך מה הם עושים. פרחים שמחים, כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. ניוטון וכוח המשיכה, כתבה ריקי זקן. יום ראשון ראה ניוטון את השמש בחלון. יצא ניוטון לטיולון. השמש נחה על דשא ירוק, ציוצים מגיעים מרחוק. ניוטון שקע בחלומות. שוכב בין שמש לירח, באפו נעים הריח. ניוטון שמח. בין ירוק ובין פרחים, בין עצי התפוחים. ישב, נשען לאחור, תנח. ואופס, הודרך, מהעץ צנח, תפוח. ואופס, הודרך, זה היה מהר כל כך. ניוטון את מחשבותיו האחרות שכח וחשב רק על התפוח שצנח על הקרקע במאונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך צונח תפוח במאונח?
לא לצדדים, לא למרומים. נושר לו תפוח, במונח, לקרקע צונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך? ניוטון צפה בכוכבים, החל בחישובים. מצא וגילה ושיתף את כולם שיש כוח משיכה בעולם.